אוקיי, אז אני רוצה להציג בקצרה את הפאנליסטים שלנו, עורך הדין אלי זוהר, שהוא גם עורך הכבוד שלנו, אחד הפרקליטים הבכירים בישראל, הרבה מאוד שעות של ניסיון יש לו בתיקים מהסוג הזה, וגם כמובן תיקים אחרים, משפט אולמרט, אני מניח שכסטודנטים למשפטים עקפתם, אז תודה רבה אלי שהצטרפת אלינו. עומרי אסנאים, ידידנו מעובדה, שעשה את הסרט על פרשת רצח אייל סלהוב. ערן צלניקר, שהוא עורך הדין של חגי פליסיאן. מאור צור, חברי ושותפי בערוץ 10, כתב הפלילים של ערוץ 10. עורך הדין משה יוחאי, שמייצג גם את חגי פליסיאן. עורך הדין משה שוחטמן, שהוא מתעקש שזה בחט, נכון? לא בחף. אז טעינו לאורך כל הדרך, רק עכשיו היה לי חשוב להעביר את זה שזה ב... טעות היחידה. מקווה שזו תהיה הטעות היחידה. ואתה בעצם פרקליטו לשעבר של עד המדינה, אבל אני יכול להגיד לכם שהוא אחד האנשים הקרובים אליו, מלווה אותו משפטית, מקצועית, במשך חודשים. וכמובן פרופסור גבריאל הלוי, מומחה למשפט פלילי, אנחנו מכירים אותו, הוא חלק מה... קריה האקדמית שלנו, וכל הפאנליסטים האלה ביחד ינסו כרגע להיכנס ולצלול לתוך התיק הזה לשתי הפרשות האלה. אומר עורך הדין אלי זוהר, אוקיי, אתם בונים קו הגנה בתיק הזה, שבין היתר, מההיכרות שלי את התיק, מתבססת על העובדה שמדובר באדם שקרן ומניפולטיבי, ושיש הרבה סתירות בעדויות שלו, אבל אומר עורך הדין אלי זוהר, לא מן הנמנע שבית המשפט בסופו של דבר יאמין לו ויעשה את ההפרדה בין מה שהוא אומר אמת, מה שהוא אומר שקר. האם אתה חושב שזה בעצם צריך להיות קו ההגנה שלך או שאתם צריכים לחפש דרכים אחרות כדי לגונן על הלקוח שלכם במשפט הזה? קודם כל, זה... צריך להבין שזה קו הגנה שהוא קו הגנה הכרחי. קו הגנה שאנחנו מאמינים בו, וזה קו הגנה שיש גם ראיות נוספות אחרות גם שלנו וגם בתוך התיק שמראות שלא ניתן לתת אמון בעד המדינה. עכשיו, אני לא יודע כמה אנשים יודעים, אבל צריך לזכור שמעבר לחוסר האמון שמשטרת ישראל לא נתנה לו בעצם, לא נתנה לו אמון במהלך מספר שנים כפי שהתגלה בתחקיר של אסנאים, צריך להבין שגם בפרשת הברנוער עד המדינה סיפק מידע מאוד מאוד טרי כשבוע לאחר הרצח. הוא שלח שליח למשטרת ישראל. אותו שליח אמר מה שאמר, עד המדינה נחקר. לא יודע אם הוא קיבל רגליים קרות או שהוא פשוט הבין מה הוא עשה, והוא פשוט פטרו אותו בלא כלום. חקרו שוב את אותו שליח, אותו שליח אישר שזה מה שנאמר לו. סופק שם מידע מאוד קונקרטי, מאוד חם, ומשטרת ישראל פשוט בחרה להתעלם. ואם הייתה חסרה לי חתיכה בפאזל, אז התחקיר של אסנאים בהחלט השלים לי, והיום אני יודע יותר מאי פעם, והתחושה שלי מאוד חזקה, שחוסר האמון של השנים אחורה שמשטרת ישראל יחסה לו, בעצם בא לידי ביטוי גם באותו מידע שהוא מסר בשנת 2009. ולכן, שלוש שנים, שלוש וחצי שנים אחרי, כשהוא מתחנן לשליש שהוא יודע שהוא לא יקבל כנראה, כשהוא מבין שהוא צריך לצאת החוצה עוד מעט מבית הכלא, הוא חותם על הסכם עד מדינה, ואותו מידע שהיה בפני משטרת ישראל ב-2009, שבוע לאחר הרצח בברנואר, אותו מידע בדיוק, פתאום הופך להיות מאוד אמין במשטרת ישראל. משטרת ישראל מוחקת את היסטוריית אי האמון שיחסה לעד המדינה בפרשה מאוד כאובה, כמו שאמרת, של רצח סוכן המשטרה, שלי אין הסבר מדוע המשטרה אז לא בחרה ללכת איתו, מלבד זה שהיא בדקה והבינה שמדובר במידע לא אמין. אין שום סיבה אחרת. וכאן אני רוצה להתייחס לעניין הפלגינן דיבורה. פלגינן דיבורה, אפשר להתייחס אליו בפשטות ואפשר גם לדקדק בציציותיו. הווה אומר שבית המשפט מחויב לספק הנמקה מדוע הוא מעדיף את החלק שהוא קורא לו
אני מאמין לעד, ומדוע הוא בוחר להתעלם מהחלק שהוא אומר אני לא מאמין. חייבת אבל... להיות מסופקת הנמקה מיוחדת, כי אי אפשר לבוא ולהגיד אני מאמין לו נקודה או אני לא מאמין לו נקודה. אבל עזוב, בוא שנייה נשים בצד את עניין האמון בעד המדינה. יש פה גם ראיות אובייקטיביות, אוקיי? משה יוחאי, רוצה לשאול אותך. נניח מדובר בעד האמא של השקרנים, בסדר? בן אדם מניפולטיבי שכל מה שהוא רוצה זה להרוויח על חשבון המדינה כספים ולחיות חיים טובים וכולי במלון חמישה כוכבים של התוכנית להגנת עדים. יש פה הקלטה שהשמענו לכם אותה, שעד המדינה נשלח לביתה של הודיה בפרדס קאץ, והוא מגיע לשם, חגי נמצא שם בסלון, נכנס לשירותים, מסדר כמו בטוני סופרנו, אם ראיתם את הפרק הזה שה... איך קוראים לו? הפוסי נכנס לשירותים, סדר את הוויירס, את המכשיר הקלטה, ואז יוצא כדי להקליט, רק שבמקרה הזה הוא משתפן ובסוף לא עושה את זה ומשליך לשירותים. פה מגיע עד המדינה, וחגי פליסיאן אומר לו, עזוב אותך, אל דבר על מה שהיה לפני 4 שנים, זה החופש שלנו, מה יש לך? עבר 4 שנים, עד עכשיו הכל היה שקט. אז בשביל מה צריך לפתוח את זה? זאת אומרת, חגי פליסיאן, משה יוחאי, אומר, לפני 4 שנים, היה מה שהיה, בוא נשמור על שקט, בוא נמשיך הלאה, עד שקצת הסתדרנו, עד שיש לנו ככה וככה, לא רוצה להיכנס לתיאורים, בוא עזוב את הדבר הזה, בשביל מה אתה מעלה את זה? לא דיברנו על זה 4 שנים. אז עזוב עכשיו את השאלה אם הוא שקרן או לא שקרן. יש פה ראייה שלכאורה, מבחינת הפרקליטות והמשטרה, זה הבינגו שלהם. תראה, אני אגיד לך, שומעים אותי? שומעים. אני אגיד לך משהו. קודם כל, אנחנו לא נגיד נניח שעד המדינה שקרן, עד המדינה שקרן חד וחלק. אני תמיד מניח. לא, אל תניח עד המדינה שקרן חד וחלק, גם המשטרה מודעת לזה. חד וחלק. גם המשטרה מודעת לזה. גם הפרקליטות מודעת לזה. אבל הפרקליטות והמשטרה נתפסות על אותה שיחה שבה חגי פליסיאן אומר לעד המדינה, עשינו עבודה נקייה, מה שהצגת לנו לפני מספר דקות. איך אתה מסביר את ההקלטה הזאת? בן אדם שלא עושה את זה. חגי פליסיאן... יש לה הסבר. חגי פליסיאן טוען במהלך עדותו במשטרה, לא היום, שעד המדינה יוצר איתו קשר לפני כ3 חודשים לפני ההקלטה, מדבר איתו ואומר לו, בוא נסחט אדם מסוים בבר נוער. עכשיו, אני אומר את הדברים האלה ואני מקווה שהסנגור של עד המדינה לא מעביר לו. לשעבר, אני מקווה שמאוד שאתה עד המדינה שלו לשעבר, כדי שלא חס וחלילה תחבא. נכון, הרי רק עלייך חלים. לא צריך אותו, יש לך פה מספיק אנשים שיכולים לעבור. הם לא מכירים את עד המדינה. יש מישהו שיודע את הטלפון? הם לא מכירים. אני מקווה שאני לא נתפס כשקרן. מה, את העד הזה אפשר לאתר בקלות? אני לחלוטין אותו. אפשר לאתר. עכשיו, הוא יוצר קשר עם חגי פליסיאן, ובעצם אומר לו, אנחנו רוצים לשחות איזושהי דמות בבר נוער. שאול גנון. שאול גנון. המנהל של הבר נוער הזה. חגי פליסיאן אומר לו, יאללה בוא נשתתף, כמה אני ארוויח? אתה תרוויח כמה אלפי שקלים. עכשיו אבל, בשביל שאנחנו נסחט והוא יפחד מאיתנו, אני אגיד לך להגיד מספר מילים, אני אקליט אותך, ואנחנו נשלח את זה לשאול גנון. עכשיו, נשמע תמוע, נכון? כאילו, אדם יבוא ויודע ברצח שהוא לא ביצע בשביל מספר אלפי שקלים, נכון? מה קורה בעצם? המשטרה לא מאמינה. המשטרה אומרת לחגי פליסיאן, אתה שקרן ואתה שקרן ואין דבר כזה, ופתאום הם מגלים איזושהי התכתבות בפייסבוק בין עד המדינה לבין חגי פליסיאן, שבה נאמר, שבה מורה עד המדינה לחגי פליסיאן, שמע, על מה שדיברנו בבוקר, תגיד כשאנחנו ניפגש. עכשיו, מה המשטרה עושה? מה אתה היית עושה במצב כזה אם היית שוטר? שמחפש את האמת, עוד פעם, לא מחפש להרשיע. מחפש את האיזון. לא הייתי רוצה... מחפש את האיזון, מה היית עושה? היית מרים גבה. היית אומר, הפ, מה זה השיחה הזאת? מה אומר עד המדינה? אה, כן, שכחתי לספר לכם שבאמת רצינו לסחוט איזה אדם מהבר נוער, אבל זה לא קשור להקלטה שאנחנו שמענו עכשיו. עכשיו אתה מסתכל ואתה אומר לעצמך, הם באמת מאמינים למה שהוא אומר, אז אומרים לו עכשיו, למה גילית לנו את זה רק עכשיו? כי זה לא קשור. עכשיו השאלה שנשאלת, ותראה. בקצרה. נניח שעד המדינה רצה לסחוט מישהו. ובאמת ככה הוא רצה. תקרב. למה דווקא לסחוט מישהו בבר נוער? למה הוא צריך לבוא לחגי פליסיאן ולהציג בפניו מצג שהם הולכים לסחוט מישהו מהבר נוער? הרי אם עד המדינה רוצה לסחוט מישהו, דווקא מהבר נוער?
אתה מבין מה אני אומר? ואחרי זה שמוציאים את ההודעה הזו, והמשטרה חוגגת, ואומרת, הנה, זה האקדח המעשן שלנו. הנה, פה חגי פליסיאן מודה. ושהם מגלים שבאמת יש אמת בדברים של חגי פליסיאן, כולם הולכים אחורה, כולם בורחים, יש לנו מספיק ראיות, נכניס מדובבים, אולי נדלה עוד איזה פרט שתיים, אולי יעשה לנו סימן עם הראש ככה, סימן עם הראש ככה, ויש לנו תיק סגור. שוב, אני חוזר לעד המדינה האחרון שאני הכרתי, זכרו ל... אני לא יודע למה. אבל... אתם פישלתם, אצל ליברמן הם מתו לפני שהם הגיעו למשפט, אצלכם הם מתו רק במשפט. אנחנו לא כל כך מוכשרים. אבל, עד המדינה שבו מדובר, חברי אמר שעדי המדינה נתפסים תוך כדי חקירה, עד המדינה שבו מדובר בעניינו של אולמרט, הסתובב שנה, הלך לעורכי דין, כתב כתב תביעה נגד 20 איש, לרבות כמה קציני משטרה שלא היו קיימים, לא היו קיימים בכלל, והסתובב בעיר וניסה לסחוט את האנשים שמופיעים שם, לרבות את אולמרט, לרבות את אולמרט בעת שהיה ראש ממשלה, והעיפו אותו לכל הרוחות. ואז, עם כתב התביעה הזה, הוא הופיע לפרקליטות והתחילו להעלה איתו מסע ומתן. אלי, נשאיר אלי. לכל אחד מכם לחשוב איך זה נראה. אני רוצה לדבר על התנהלות המשטרה ועל הסיבה של, לכך שהיא קבעה שעד המדינה לא אמין אז. שמע, באוקטובר 2006, 5 קילומטר מפה, בקו אווירי בערך, מגיע סוכן משטרה שקוראים לו אייל סלהוב, אז איש לא יודע שהוא סוכן משטרה, אבל החברים שלו מתחילים לחשוד בו. מתחילים לחשוד שהאיש הזה מוסר עליהם ידיעות. ומפתים אותו להגיע לשטח נטוש ליד פרדס כץ, הם אומרים לו שהוא יקבל שם שני כלי נשק, בניגוד להרגלו הוא מגיע לשם שהוא לא חמוש, למרות שהאיש הזה הוא חובב כלי נשק ידוע. והוא מגיע לשם ובשבת בצהריים חוטף 2-3 כדורים בראש. המשטרה לא יודעת מי עשה את זה, אבל המשטרה בבעיה גדולה בסיפור הזה, מכיוון שהאיש הזה הוא איש שעבד עבורם. ההתנהלות שלהם בהפעלה שלו הייתה התנהלות לא טובה, הם הפעילו אותו בצורה כושלת, הם הפעילו אותו בצורה שהביאה לחשיפתו בסופו של דבר ולחשד של חברי הכנופיה בו, ובסופו של דבר לחיסולו. על ידי כל מיני דברים שאנחנו מספרים שם בכתבה. עד כאן הסיפור הזה. עכשיו, הסיפור הזה, המחדלים של המשטרה האלה לא נוגעים רק למפעיל המשטרתי של אייל סלהוב במחוז המרכז, הם הולכים עד לצמרת, הם מגיעים עד למפכ"ל דודי כהן שהיה אז מפקד מחוז המרכז, וליוחנן דנינו שהיה ראש אגף החקירות ולימים המפכ"ל. ולכן המשטרה לא, אני לא שופט של המשטרה, ואני לא יכול, אני לא הייתי שוטר אף פעם, אבל ממה שאני מכיר, וממה שאני יודע לקרוא חומר ראיות וקראתי לא פעם, אפילו אני לא משפטן, אבל ממה שקראתי וקראתי לא פעם חומר ראיות, המשטרה לא עושה הרבה כדי לפצח את תיק הרצח הזה, והתיק הזה שוכב, ויש עליו צו איסור פרסום, וחוסמים אותו מכל הכיוונים, ומגיעים להסדר עם משפחת סלהוב לגבי כסף שהיא תקבל תמורת שתיקה, ולא לא לדבר על התיק הזה יותר. ואז מגיע הבחור הזה מהכלא ואומר להם, תשמעו, אני יכול לתת לכם מידע שיפצח את הרצח של אייל סלהוב. האיש הזה היה חלק מהחבורה הזאת, הוא מכיר, הוא לא היה בזמן הרצח, הוא היה בכלא, לכן הוא לא היה עד ישיר לסיפור הזה, אבל הוא מספר את הסיפור שהוא סיפר פה בסרט, והוא מגיע אליהם. עכשיו, שוב אני מזכיר, למשטרה אין אינטרס לפצח את תיק הרצח הזה. אני אגיד מעבר לזה, מי שחוקר את תיק הרצח הזה בהתחלה זה ימ"ר מרכז, באופן אבסורדי. אותה יחידה שנכשלה בשמירה על חייהם של הסוכנים, של המקורות, היא זו שחוקרת את תיקי הרצח. זה דבר בלתי נתפס. עכשיו, כעבור שנתיים, כשישראל אברבנאל מהמשטרה חושף את פרשת הסוכנים, הסיפור הזה, התיק הזה עובר ליחבל. מי עומד בראש היחבל? מי שעומד בראש היחבל זה רוני ריטמן, מי שהיה מפקד ימ"ר מרכז אז והפעיל את הסוכנים, ולרוני ריטמן בוודאי שאין אינטרס לחקור את הסיפור הזה. ולכן צריך גם לקחת בפרופורציות את העובדה שהמשטרה קבעה אז שהוא לא אמין. למשטרה לא היה שום אינטרס אז לקבוע שהוא אמין. מכיוון שהמשטרה אז, הבחור הזה הגיע עם הסיפור הזה, בניגוד לסיפור של הברנוער, הם לא שולחים אותו להקליט, הם לא הולכים לחפש את הנשק, הם לא עושים שום פעולה אקטיבית
כדי לאשש את המידע שלו, כי זה תיק שהמשטרה לא רוצה לפצח. לעומת זאת, כשמגיע תיק הברנוער, ואני צריך להזכיר לכם, אתה בטח זוכר דורון ומאור, אתם זוכרים היטב, יש לחץ ציבורי אדיר לפצח את תיק הברנוער, מושקעים הרבה מאוד כספים, הרבה מאוד מאמצי חקירה, ואז הבחורצ'יק הזה מגיע אליהם עם הסיפור הזה, ואז בניגוד לרצח של סלוב, שאותו ממש לא עניין אותם לפצח, הם שולחים אותו לעשות פעולות אקטיביות. הם שולחים אותו להקליט, והם שולחים אותו לאסוף ראיות, והראיות שהוא מביא בסופו של דבר מוחקות את ה-X שהם סימנו, את הכוכבית שהם סימנו מעל שמו, ואז הוא הופך לעד המדינה. שאלת השאלה, לא למה, האם הוא שקרן פה ודובר אמת פה. אגב, לגבי המושג העד שקרן, יש לי סוד קטן לגלות לכם, גם עליי אפשר להגיד שאני שקרן, וגם על כולכם. כל אחד שיקר כמה פעמים בחיים שלו, הרי נכון? אף אחד מאיתנו לא דיבר אמת כל שנות החיים שלו. אני מודה, אז אתם אל תדעו, אני שיקרתי כמה פעמים בחיים שלי, באמת, אבל זה לא אומר שאני שקרן. לגבי העד, יכול בהחלט להיות שהוא משקר בשני המקרים, יכול להיות שהוא דובר אמת בשני המקרים. אגב, הוא עצמו, אם תשאלו אותו, אומר, זה בסדר שהמשטרה אז שמה עליי כוכבית, והיום היא שמה אותי כבן אדם הכי אמין בעולם. אני אומר שאז דיברתי אמת, ואני מוכן להיבדק בפוליגרף, וללכת ולהביא את הראיות, ואני אומר שהיום אני מדבר אמת. אגב, אתם שואלים, האם בעקבות הכתבה שלנו, נשלח עד המדינה, הרי הוא עכשיו אפשר להגיע אליו, הוא יושב בדירה שכולם מכירים, נשלח עד המדינה, התבקש להביא את הראיות לרצח אייל סלהוב? התשובה היא לא. האם... מיקרופון, אלי. לא אמרו שהוא שקרן. לא אמרו שהוא שקרן, יש להם איזשהו הליך שהם מסמנים את עדותו כבלתי אמינה. אסור, פסול הפעלה. הוא פסול הפעלה, מבחינתם אסור. אגב, גם כשהוא הגיע עם המידע על הברנוער, וזה מסביר את העובדה שסמוך למועד לרצח בברנוער, כשהוא הגיע עם המידע, איש לא רצה להקשיב לו. גם כשהוא הלך לימר תל אביב אחר כך, הוא הלך לאיזה ישראל, קצין המדובבים, ואמר לו, יש לי מידע לגבי הברנוער. הוא אמר, אני לא יכול לקחת ממך את המידע הזה, יש לך כוכבית מעל השם, אתה פסול הפעלה. אני רוצה לפנות למאור. מאור, אנחנו בתחקיר שאנחנו עשינו, עלינו על הרבה מאוד פעמים שעד המדינה הזה מגיע למשטרה ואומר להם, יש לי מידע, אני רוצה למסור לכם את המידע הזה, אני יודע מי רצח בברנוער, והם פשוט זורקים אותו מכל המדרגות בשנה הראשונה. תראה, קודם כל, אני לא יודע אם כולם מכירים את עבודת המשטרה. כאילו, אנחנו אומרים, המשטרה לא האמינה וזה. אבל ברגע שהיה את תיק הברנוער, במשך 4 שנים, מוחלפים צוותים בימ"ר תל אביב שעובדים על הפרשה הזאת כדי לרענן את התיק. במשך 4 שנים, החקירה הזאת הוגדרה החקירה הכי יקרה שהייתה אי פעם במשטרה. האזנות, נחקרים, חשודים פוטנציאליים, מצעד אדיר של אנשים שהם פורצים אליהם לבתים, זה כותרת של דורון הרמן שהיא במהדורה. הם פורצים לאנשים, לחשודים פוטנציאליים לבתים. באישורים כמובן של פרשת. באישור של שופט, זה אולי אלי זוהר התייחס לזה. מתקינים האזנות ופשוט המון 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 זמן וכסף מושקע בזה. אני חושב שצריך להכניס דברים קצת לפרופורציות. עכשיו אני מבין למה אני בפאנל, בשביל להכניס את הדברים לפרופורציות. לא ראיתי נציג של הפרקליטות ונציג של המשטרה, אבל אני לא רוצה... אני מקבל על עצמי את כל התפקידים האלה. צעקן, אין לך מה לדאוג. לא, אתה רחוק מאוד. שוב מלות מעט יחתום מסכמת. תראו חברים, תראו חברים, מדובר, בוא נכניס באמת דברים לפרופורציות. יש עובדות שאין עליהן מחלוקת. ב-2010 פונה אדם, פונה מי שלאחר מכן יהיה עד המדינה, פונה למשטרה בניסיון מבחינתו, ביוזמה שלו, ולא משנה כרגע מה המניעים. אנחנו יודעים שעדי מדינה הם לא צדיקים, הם מגיעים מתוך כוונה להשיג טובת הנאה. אין להם פה רצון להגיע באמת לחקר האמת. רוצים להשיג טובת הנאה, לפעמים גם בכל מחיר. מגיע אדם למשטרה ואומר מיוזמתו, יש לי מידע שיכול להוביל אתכם לפענוח, או לפחות לקצה חוט בפענוח, של תיק שמסעיר את המדינה, אבל המשטרה לא ממהרת לחקור בו, משום מה. והמדינה מסמנת אותו כפסול הפעלה, שזה אומר בגדול, הטעמים הם של חוסר מיימנות. לא חייב להיות רק, אבל הטעמים הם בגדול של חוסר מיימנות. זה קביעה ברמת המשטרה. זה לא קביעה שיפוטית, זה לא נדון בבית משפט. בית המשפט לא התייחס אליו, לא ראה אותו, לא שמע על הדברים האלה בכלל. חולפות 3 שנים. מה יכול לקרות ב3 שנים לאדם? מיליון ואחד דברים.
והסיפור די חוזר על עצמו בפרשה אחרת. הוא עדיין, הזיכרון של המשטרה עדיין מסמן אותו כפסול הפעלה, ולכן לא ממהרים להתייחס אליו, אבל מאוחר יותר, כן, לא משנה כרגע מה היו השיקולים הפנימיים בתוך המשטרה, תכף נתייחס אליהם, כן יכולים להיות משנים לתיק הנוכחי. ומאוחר יותר המשטרה מביאה את ההמלצות שלה, והפרקליטות ויחד עם המשטרה קורטים איתו הסכם של עד מדינה, הסכם מפליג. אתה מוחק אונס של אדם בתמורה לעדות להרשיע משהו אחר. נשמח לשמוע אותך ודעתך. אז התשובה ששמת אצבע על אחד הבעיות הבסיסיות בענייני עד מדינה. כתוצאה מהעובדה שאדם מקבל את המעמד המכובד הזה, אז הוא לא מדליק משואה ביום העצמאות, אבל הוא כן מקבל מחילות מדברים מאוד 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 רציניים שהוא עשה בגלל האינטרס הציבורי שעומד בפני המשטרה, קרי הרשעה. מתי בודקים את האינטרס הציבורי? כי אונס של קטין לדעתי זה אחד הדברים הכי חמורים שאפשר לעשות במדינת ישראל. אבל מה אומר, קטין לא מודה שהוא נאנס, כן, אל שכח את זה. זה משהו אחר, זה משהו אחר. המשטרה אומרת, אני לא אומר, אין הסכם עד מדינה. נכון, אבל המשטרה יכולה לבחור, אבל המשטרה יכולה לבחור לא להאמין לקטין, היא מאמינה לאנס, ולא לקורבן במקרה הזה. אתה צודק. זה הדגמה מצוינת איך העניין הזה עומד על הפרק בדיון, ויושב פרקליט המדינה ויושב פרקליט המחוז ויושבים פרקליטים מכובדים ומקבלים החלטה האם זה יהיה נכון למחול לעד המדינה על הפרשה שלו על מנת לאפשר... את תביעה, זה ההסכם שלו, אני לא שמעתי על דבר כזה, את תביעה. ויאמר את כל האמת. אני עדיין חי עם התחושה, קודם כל שזה התיק הכי מעניין באמת שראיתי בחיים שלי, זה סחף אותנו מבחינה רגשית גם לסיפור, להבין מה באמת קרה פה בסיפור הזה. וככל שאנחנו יותר נצמדים לסיפור ומנסים להבין מה קורה פה, ככה סימני שאלה יותר ויותר גדולים. ואני מאחל הצלחה לשני הצדדים פה בסיפור הזה. אחרי שניסיתי לנפץ את מיתוס השקרן, אני אנסה לנפץ את מיתוס האינטרס. תשמעו, לכל אחד יש אינטרס. כל אחד שמגיע יש אינטרס, יש עורכי דין שרוצים לתת סיפור בגלל שהם רוצים שהתמונה שלהם למשל תהיה בעיתון. לא אלה שיושבים כאן כמובן בפאנל, אבל עורכי דין אחרים. כל אחד, אני פה, יש לי גם אינטרס, גם במערכות זוגיות יש אינטרס. אינטרס זה לא דבר פסול. שאלה היא, כשבאים לבחון את האדם שבא בגלל אינטרס מסוים, צריך לבחון, וזה מה שאנחנו עושים גם בעיתונות, כשמגיע לנו מקור, ולכל מקור יש אינטרס מסוים, חלק מהאינטרסים מאוד מובהקים, חלק פחות, אנחנו תמיד צריכים לבחון האם מאחורי האינטרס הזה יש סיפור אמיתי. וזאת תהיה המשימה העיקרית של בית המשפט, לא לבחון את האינטרס של עד המדינה, ולא לבחון מה עמד מאחורי ההחלטה שלו לצאת עם הסיפור הזה, ולא אלף ואחד דברים אחרים. הם יצטרכו לבחון אם אחרי כל הסיפור הזה, ואחרי ההסכם, ואחרי ה15,000 שקל היו או לא היו, האם יש בסיס של אמת בתוך הסיפור הזה, וזאת תהיה המשימה הגדולה של בית המשפט. ואני יכול, לא יודע לנבא מה יהיה במשפט הזה, אבל אני יכול לנבא שאני אגיע לשם.